1943. יפה. אז הסיבה שבגללה אני מתחיל בשנת 1943 זה בגלל שבשנת 1943 בעצם בפעם הראשונה אנחנו יכולים לזהות עדות ממשית להתגבשות פוליטית של השדולה או הלובי למען ישראל. אם תרצו נקרא לזה הלובי הציוני, כי ב-1943 עוד אף אחד לא יודע שאמורה להיות כזאת מדינה שתיקרא בעתיד ישראל. ישיבת חירום של ההנהגה היהודית בעיר פיטסבורג, 1943, בהשתתפות של 32 ארגונים יהודיים. מה שאתם רואים פה, אבא אלים סנסיאמר מצד שמאל, מצד ימין סטפן וייז, ישיבה שבסופו של הישיבה הזאת, המשפט שהכי מאפיין את זה, אני פשוט לוקח קצת עוד שאני אוכל להקריא את זה, בנאומו שלימים ייחשב כאחד מהחשובים ביותר שנסע בחייו, הצליח סילבר לחשמל את מאות השליחים והוביל אותם להצבעה כמעט פה אחד, למקסם את הדרישות הציוניות ולבטל את הספר הלבן ולאפשר ליהודים לממש את זכותם להגר לפלסטינה. בתוך המסגרת של הישיבה הזאת, וזה חוקר בשם אדוארד טיבן, הוא רושם שההחלטה המרכזית של הקמת הארגון שיקרא American Jewish Conference, אוקיי, שהוא בעצם כמו מן ארגון הוק, הוא התפרק ב-1949. הארגון הזה, ההחלטה המרכזית שלו, היא בעצם להפעיל לחץ, והמשפט העיקרי שאפשר לקחת מתוך הספר הזה, הקהילה היהודית הבינה כי היא בשלה למהלך עצמאי של לובי יהודי. מבחינתי, בשנת 1943, זו הנקודה שבה אנחנו מתחילים את הנושא של השדולה היהודית, ואנחנו עכשיו נצלול פנימה, איך השדולה היהודית או השדולה הציונית מפעילה את הכוח, באיזה עוצמות ומה היא עושה בדרך. אגב, כן. הקהילה לא התאחדה לענייני שדולה להצלה לענייני אירופה. מאוד חשוב להבין את זה. האיחוד בא בהקשר הציוני. אבל מה לעשות לענייני אירופה? אני חושב כדאיות, וסוג של שיתוף. נכון. ואנחנו קופצים אחרי המלחמה. אני אנסה, בגלל שאין לי הרבה זמן, אז אני קיבצתי את הנקודות הכי משמעותיות לדעתי שהצ'קפוינטים, הקמת ועדת מוריסון גריידי, סגן ראש הממשלה הבריטי, מוריסון גריידי, הג'נטלמן הזה הפוך להיות שגריר ביוון, בהודו, היה נציג של טרומן, הם נפגשים והם חושבים מה צריך לעשות עם הסוגיה הזאת שנקראת היום אחרי שהסתיים המנדט הבריטי. הוועדה מגיעה בסופו של דבר עם 10 מסקנות, 9 מסקנות די מזעזעות, כאשר הכי משמעותית שבהן זו החלוקה הזאת שאתם רואים, חלוקת הארץ. הירוק פה זה מה שאמור להיות האזור תחת השליטה היהודית, הצהוב זה אמור להיות שליטה של ערבים, והאדום זה שטח שהוא בינלאומי, שיהיה בראשות של נציב עליון בריטי. אוקיי? כמו שאתם מסוגלים להבין, בערך 17-18% משטח מדינה פלסטינה, בלי, פחות או יותר 17% אמור לשמש בסופו של יום לנושא של יישוב החלק היהודי. ומסקנה אחת מתוכה זה מדובר על זה שיאפשרו באופן חד פעמי ל-100,000 יהודים להגר לפלסטינה. אוקיי? זו המסקנה היחידה שמבחינת העולם תוכן היהודי מקובלת עלינו. המסקנות מתפרסמות והקהילה היהודית נכנסת לפול מושן. התמונה הזאת זה הפגנה שמתקיימת בחוץ לקבינט ביום שבו דנה הקבינט האמריקאי במסקנות של מוריסון גריידי. אתם מסוגלים לראות אלפים שטפו את וושינגטון, ויש פה חלק מאוד מאוד מעניין, זה מהספר זיכרונות של שר המסחר הנרי וואלאס. ובהתאר את הנשיא טרומן מחזיק בידו טלגרמות בעובי של 4 אינץ' נגד ההסכם של מוריסון גריידי, ואומר לחברי הקבינט על השדולה הציונית, ישו הנוצרי לא הצליח לספק אותם שהוא יולך פה בארץ, אז איך אפשר לצפות שלי יותר מזל? זאת אומרת, אתם מסוגלים לראות שבאותה תקופה התארגנות משמעותית, דרמטית, היהודים מתאספים מכל רחבי ארצות הברית כדי להפעיל את הלחץ על המסקנות של הוועדה שהם לא מרוצים ממנה. ובסופו של יום, במסגרת 4 לאוקטובר, איגרת יום כיפור המפורסמת שמוציא טרומן, הוא דוחה את כל המסקנות, את כל 9 המסקנות שלא מקובלות על הקהילה היהודית, ומוכן לאמץ רק אחת, שזו הדרישה המיידית של 100,000 פליטים לפלסטינה. עכשיו השאלה הנשאלת היא, למה זה קורה? הרי בסופו של יום, ה-State Department, עמדת הבסיס שלו,
נגד הקמת מדינה יהודית. אנחנו נראה את זה לאורך כל המהלכים, בגלל הנושא של האינטרסים של הנפט באזור, בגלל הנושא שבגלל הסוגיה של... בגלל הסוגיה שהם לא, הם מפחדים מהתלקחות של מלחמה, האינטרס של משרד החוץ האמריקאי חד משמעי, אנחנו נראה את זה לאורך כל הפרק, לאורך כל ההרצאה הזאת, נגד הקמה של מדינה יהודית. המכתב שכותבים 30 חברי קונגרס רפובליקנים שמגיע בעצם בהתוויה של אותו American Jewish Conference ששולחים את המכתבים, הם מנסים להפעיל לחץ על ה... הוא בעצם בסופו של יום מרשל הוא גיבור מלחמה, האיש שמייצר את תוכנית מרשל לשיקום אירופה, הוא מזכיר המדינה, אנחנו נגיע תכף לפיק הכי משמעותי שלו, והוא אומר להם, רבותיי, אני לא מוכן לנקוט עמדה, נכון להיום. התשובה הזאת מאוד לא מתאימה. אבא אלן סילבר, אגב, הוא רפובליקני, זה חשוב מאוד להגיד את זה, זאת אומרת, הממשל הוא דמוקרטי והוא רפובליקני, יש לנו מעבר ללהט והתשוקה. כיהודי גם צריך לקחת בערבון מוגבל את העובדה שהם לא בצד הפוליטי הנכון שלו, אבל הוא מארגן כינוס מאוד מאוד גדול, והוא תוקף חזיתית את הממשל. כל משנה? 1946. והוא אומר שהממשל האמריקאי מוכן להקריב, שימו לב ציטוט קשה מאוד, להקריב את היהודים בכדי לזכות בעדת הערבים. זה משפט שבבסיס שלו מייצר ויברציות בתוך המחלקה הפוליטית, וכאן בעצם מתחיל המאבק בין הצד, יש רק שנייה, בין הצד הפוליטי לבין הצד של הסטייט דיפארטמנט. כן. המפלגה הרפובליקנית בתקופה היא דומה באידיאולוגיה לתקופה היום? לא, וואו, יש מיליון פעמים החלפות של כיוונים וכן הלאה, אבל מה שאבא אלן סילבר שהוא מאוד מקורב לצד הרפובליקני, הוא חופשי מכל כבלים אפשריים, ונוח לו לתקוף פעמיים את הצד. בוא נגיד ש... תכף אנחנו נראה גם, יכול מאוד להיות שזה היה הופך להיות ניצחון פירוס, אבל המאבק שלו, הדחיפה שלו, הרצון שלו לנגח, נובע גם מזה שאין לו כבלים מפלגתיים, אם תרצו, מה שיש לפעילים אחרים במרחב. הוא היה רפובליקני הארדקור, כאילו, זה חשוב לדעת את זה, אבל זה לא מונע מבעדו לייצר את כל הסיפור הזה. אוקטובר 46, אוקטובר, נאום יום כיפור של חריץ בובין. כן. מה עומד על הכבד באמריקה בפוליטיקה? אנחנו לקראת בחירות אמצע, תכף נגיע לזה, מכיוון שהלחץ הפוליטי הממשי מתחיל לקראת 48, הרבה פעמים שזה בחירות חשובות, בחירות אמצע, אמצע קדנציה, לא לנשיאות, אוקיי? זה חשוב, אבל זה לא כמו 48, 48 זה הג'קפוט, שם באמת נכנסים עם כל ה... זה לכן אני קצת ניסיתי להתייחס לצ'קפוינטים, לא לרחוב את כל היריעה. הוועדה הבאה שמוקמת, אנחנו קופצים בזמן, זה ועדת החלוקה של האום, היונסר, בספטמבר 1947, חלוקת הארץ, זו אותה ועדה שאתם רואים פה בשימוע, ויצמן הבאבן, בפני הוועדה, מה שנקרא הסכם החלוקה, אוקיי? לימים יגיע בכ"ט בנובמבר להצבעה, בפני האום, ובעצם מגיעים בסופו של דבר לאיזשהו מתווה שאומר, המדינה הזאת תחולק בין שני חלקים. כמו שאמרתי קודם, ה-State Department נגד, אבל פה מתחיל להיכנס הרתיחה הפוליטית. זה אולי הפעם הכי דרמטית בהיסטוריה של בכלל, אני חושב שמדינת ישראל, או לפני שולחן מדינת ישראל, בהפעלת לחץ אגרסיבי, קשה, על המפלגה הדמוקרטית. מה שאתם רואים פה זה ארוחת צהריים שלקחתי מספר הזיכרונות. של טרומן, הוא מספר על הפגישה, מקרף זה יושב ראש המפלגה הדמוקרטית שנכנס, רוברט הנגן הוא מהמדינה שלו, הוא היוצא, שניהם לוקחים אותו לארוחת צהריים ואומרים לו, תקשיב, אנחנו יכולים לאבד שלוש מדינות בבחירות הקרובות, עזוב אותנו שאנחנו את זה, זה אומר שגם אתה איבדת את הנשיאות שלך, כי התזה הייתה, שאגב תופרח לימים, שאם אתה מאבד את ניו יורק איבדת את הבחירות, והם היו בטוחים שאם לא הולכים על המהלך הזה, איבדנו את ניו יורק, איבדנו את ניו יורק, איבדנו את הבחירות, צריך לזכור שהמתמודד הרפובליקני הוא מושל מדינת ניו יורק. לכן הם באים ומפעילים עליו לחץ פוליטי. חשוב לי מאוד שתשימו לב לקטע הזה, כי הסד הזה, הטרומן הוא איש דמות טרגית, אם תרצו בהקשר הזה, המלחציים שמפעילים עליו בשני הכיוונים הם פשוט אדירים. רגע, אתה אמרת טראגית, זה אומר שאתה רואה שאתה מפסיד. לא, אני לא טראגית במובן הזה ש... וגם תכף נראה מה הוא אומר על זה. אני מנסה להיכנס לאורו, אני חושב
וגם הוא מעיד על זה בעצמו, שהאיש עשה, שהגיל את הפצצה. לחוץ. לחוץ ברמה נוראית, הפעלה מסיבית של לחץ. לא מתייחס את זה, זה פיפוש, הוא לא איבד שנייה של שנייה, אחרי שהוא החליט להתחיל את הטיפנים, הפצצה הגרעינית. הלך לשלב שטורדר, כן. ולקבל ההחלטות בזה. לגמרי, לגמרי. והוא רושם בזיכרונות שלו, אגב, יש ארומה מסוימת של אנטישמיות שמשם יש הרבה מאוד אנשים שתמיד אומרים שטרומן היה אנטישמי, אחרי שבדקתי את האיש, אני אומר לכם חד משמעי, הוא לא אנטישמי, באמת שהוא לא אנטישמי, קודם כל בגלל שיש עדויות על זה שאבא שלו בצבא שלו ביקש ממנו, מה? לא, לא, אני רץ מהר, אני חושב להגיד את הכל, אני יודע כמה יש לי. אבא שלו בצבא טוב, ביקש לנו שידאג ליהודים. הוא היה גוי של שבת, בגיל 8 העבודה הראשונה שלו היה גוי של שבת, כן, הבחור היה מאוד מוכר לקהילה היהודית, וכמובן עם ג'ייקובסון שתכף אנחנו נגיע אליו. זאת אומרת שלאיש כן היה קשר, אדם אנטישמי לא יכול לקיים את המערכת היחסים הענפה הזאת, אבל הלחץ גורם לו להגיד, אם לא הציונים, היינו גומרים את הנושא הזה לפני שנה וחצי, קיבלתי בסביבות 35,000 דברי דואר ופרופוגנדה מיהודים במדינה הזו, שהעניין היה עוד בכלל בבדיקה, אני אתקע את כל הדברים האלה בקערה ואדליק אותם. אוקיי, זאת אומרת, תבינו מה זה 35,000 דברי דואר שמפציצים אותו, זה משהו שקשה להתעלם ממנו. אבא אליאל סילבר, אנחנו מתקרבים לקראת כ"ט בנובמבר, שאני לצערי לא אוכל להקדיש לזה הרבה זמן, אני אעשה את זה יחסית קצר. אבא אליאל סילבר מדבר על הנושא של כ"ט בנובמבר והלחץ שהופעל, הוא מספר, כאשר נודע לנו כי יוון, פיליפינים והאיטי נפלו באותו היום, זה הדליק נורות אצל רבים מאיתנו שהממשלה האמריקאית לא באמת חשבה שהתוצאה הסופית, זאת אומרת של ההצבעה, למזלנו קיבלנו הפסקה של 36 שעות, הם עשו פיליבסטר, בסדר? בזמן הזה גייסנו את כל הכוחות, יהודים ולא יהודים, המנהיגים והאמונים כאחד, ליצור על הנשיא שיפעיל את כוחו לשנות את הגישה השלילית של ה-State Department שהתעקשה עד הסוף. התוצאה היא שהממשל שם ניבא את רצונו לאמץ את תוכנית החלוקה ולהציגה בפני הממשלות שנפלו. זאת אומרת, זה הצ'קפוינט הראשון המשמעותי שאנחנו רואים אוברול על המסקנות של מרשל, ה-State Department, שנגד תוכנית החלוקה. אבל הבחור לא מפספס. ממשיך, מרשל ממשיך כל הזמן בגישה שלו. עכשיו, מרשל נע בווקטור אחד, והווקטור השני שלו זה האיש המאוד מאוד חשוב הזה, לא מקרה, שם את התמונה הזאת שהם בקיווסט נהנים, שניהם חברים, best buddies. הבחור הזה, השם שלו זה קלארק קליפורד, אנחנו נגיע אליו בהמשך בנושא מאוד דרמטי. הוא היועץ הפוליטי, לימים הוא יעשה גם תפקידים בממשל, שר הגנה וכן הלאה. הוא מנתח עבורו את המשמעות של הקול היהודי, והוא אומר, הקול היהודי, ככל שניתן להתייחס אליו, עשוי כמקשה אחת, חשוב רק בנוגע, ואולם המוצמה של המקרה של וויליסטר בשנת 1916, מעולם לא קרה שמועמד כלשהו מאז 1876 הפסיד בניו יורק, ואף על פי כן זכה בנשיאות ב-47 האלקטורים שלה, אם לא ספק, הפרס הראשון בכל מערכת בחירות. קליפורד מציין שהקול היהודי התרכז בעיר ניו יורק, והוא בדרך כלל דמוקרטי, ואם הוא גדול די הצורך, הוא מספיק כדי לנטרל את ההצבעה הנוכחית ולהעניק לנו את המדינה לנשיא טרומן. אגב, ספוילר, הם יפסידו את ניו יורק, אבל יצליחו לנצח את הבחירות, למרות הניתוח המזהיר שלו. הלחץ עובד, האו"ם מאשר את הצעת החלוקה, הצהרת כ"ט בנובמבר, ואנחנו קופצים לנקודה הבאה בזמן, אנחנו מתקרבים לקראת חודש מאי, שזה בעצם הצ'אפטר שעליו אנחנו מדברים. במהלך חודש מרץ 1948, האיש הזה שנופף במרכז שם עם רובה, אוקיי, זה וורן אסטין, הוא מודיע כי קיבל הוראה ממזכיר המדינה מרשל לקרוא במועצת הביטחון הודעת המלצה לבטל את תוכנית החלוקה ולכונן מטעם האו"ם משטר נאמנות זמני בארץ ישראל. זאת אומרת, באיזשהו שלב מרשל לוקח צעד אחד קדימה את הנושא, הרצון שלו לבטל את הצעת החלוקה. באותה נקודת זמן הנשיא טרומן זז צעד אחד אחורה, הוא מבקש להתנתק מהלחץ ולכן הוא אומר שהוא מעביר את זה לידיים מקצועיות, וההודעה הזאת היא תופסת את הנהגת היישוב באלם טוטאלי. תשים את הדברים בהקשר שוב על הדברים. בינתיים אתה תספר כדי אני אפעיל את הסרטון. לפי דעתי שיושבים כאן, מה המצב בארץ כמרץ 1948? מה זה?
אז המעבר האסטרטגי הצבאי יותר התקפתי, שבא לי להגידוי בתוך איטליה, שנפוצן בכל לחוקרים הפולסטרים וכל זה, זה קשור גם לדיפלומטיה, לשכנע את השר המפלגה החוץ של הרחיים, שניתן לנסח. כן. אני רוצה שתראו סרטון קצר. להתנגדות היה חוסר אמונה שיצליחו צבאי? כן, זה שם. מרג'ל באופן עקבי, ויחידי, החבר'ה שמדבר עליו במחלקת המדינה, הערבס, יש את שיקולים פרו-ערבים ולדעת כזה, כמו שאנחנו צבאים. אני אשם לכם סרטון של 7 דקות, סרטון מאוד מרגש, הבחור בשם אלי ג'ייקובסון, אני קורא לזה הסיפור ששינה את ההיסטוריה. בבקשה. יש שיקולי מזגן? לא, מה? קראו, אימא לך. אלי ג'ייקובסון. אולי, הוא נאמר אדוורד, לא אחד קורא לו. He was Eddie to everyone. He was best known as being Harry Truman's partner and lifelong best friend. Dad grew up in this Orthodox family. His parents were immigrants. Daddy was not well educated. He had to leave school at a very, very early age to help support the Jacobson family. Daddy went to work for a haberdashery store in Kansas City and went almost every day at noon to take the little packet of money to the bank. And the bank teller was a man by the name of Harry Truman. And this is where they met and became friends. The two men just clicked. They were brothers. They became what it meant about Saba. For each other. And they started Truman Jacobson in the prime location directly across the street from the Hotel New Orleans. This man with whom I was in business was Eddie Jacobson. He was one of the best buyers that ever I came across. And I was one of the best salesmen that he ever had to be associated with. One of the finest men I ever had anything to do with. And all of a sudden, the bomb fell out. They remained very, very, very close friends always. Truman, money politics, as you know. Daddy traveled all of Kansas and western Missouri selling shirts and pajamas. When he was in town, they always had lunch together. They always enjoyed each other. I always called him Uncle. Members of the organized Jewish community used to go to Truman. They knew what was going on. They wanted help. You have to see Dr. Chaim Weizmann when he comes to the States. And Truman said, I'm president of the United States. I gave orders that nobody was to come and see me and talk about Palestine affair. Frank Goldman, who was international president of B'nai B'rith, called one night, middle of the night, and said to Daddy, you've just got to go and talk to Truman. The situation is dire. So in the middle of the night, Daddy went down, got on an airplane, went to Washington, walked in to the office of Matt Connelly. Matt was Truman's appointment secretary and said, does the boss have any time to talk to me for a little while? And Matt said, yes, but Eddie, don't talk to him about Palestine. Dr. Weizmann has been trying Eddie in all along, and I wouldn't let him in. But someone did come to see me, and he got in. His name was Eddie Jacobs. He came in, stood around, didn't say very much, as quiet as he could be, and I finally said, Eddie, what in the world is the matter with you? Have you at last come to get something? Well, because you never have asked me for anything since I've been in the White House and since we've been friends. And then he told me,
רק פרומו לסיפור הגדול ממש. אנחנו מדברים על יומיים, הפגישה הדרמטית ביותר, יומיים לפני הקמת המדינה, יום רביעי, ה-12 למאי, מכנס נשיא ארצות הברית, ישיבה אצלו בחדר, לקבל החלטה מה הוא עושה, יום שישי, המנדט הרי נגמר, וצריך לקבל החלטה מה אנחנו עושים. הוא מזמין את ה-State Department, מגיעה משלחת גדולה מאוד, והוא מזמין את קליפורד, היועץ הפוליטי שלו. והוא נכנס פנימה, מבקש קודם כל ממזכיר המדינה לומר את דעתו, בחור בשם לוי אנדרסון, אגב לא יהודי בדקתי, אומר שהעסקה, דן דיל, אנחנו לא מוכנים להכיר בהקמה של מדינה, בכוונתנו לבוא ו... כן, אפשר להוציא את האחר. בכוונתנו בעצם לבוא ולבקש להעביר את זה לשטח חסות בינלאומי, והוא שומע. הוא אומר, אוקיי, בסדר, עכשיו אני רוצה שקלאר קליפורד יאמר את דבר. אז כבר בשלב הזה מרשל זוהם. מה פתאום, מה הקשר של יועץ פוליטי באמצע פגישה כזאת? מדובר בנושא הפר אקסלנס, נושא של יחסי חוץ. אני לא מבין מה הקשר בין דומסטיק פוליטיקס לנושא של הכרזת המדינה. אומר לו, תודה רבה, הבנתי אותך, אני רוצה שקלארק יאמר את דברו. קלארק נעמד, מסביר למה הוא חושב שצריך כן לאשר את ההקמה של המדינה. בעדויות שלו הוא אומר שהוא ראה איך הפרצוף של מרשל getting redder and redder and redder and redder and then he explode. ואז הוא אומר לנשיא, אדוני הנשיא, אני נאלץ להגיד לך שאם אתה תחליט לתמוך במה שהציע פה קליפורד, אני לא אצביע עבורך במחירות החובות. פותח סוגריים, הוא אגב באמת מפסיק להיות מזכיר המדינה בקדנציה אחרי זה, לוקח את השערה שלו, טורק את הדלת ויוצא מהחדר, משאיר את טרומן לבד לקבל החלטה מה אנחנו עושים. מה הנימוקים של מי? קליפורד מנסה להסביר לו שבלי היהודים אין מפסידים את הבחירות, והוא מתעצבן עליו, על הקטע שלו, מה הקשר בכלל, אני פה מייצג את המדיניות של ארצות הברית ולא פוליטיקה, לא פוליטיקה של הנשיא, אני מייצג את הצורך של מדיניות ארצות הברית, ואם אתה תלב למהלך כזה, אני לא אצביע עבורך, שזה מהלך די דרמטי, זה סוג של הבעת אי אמון בנשיא, במיוחד שאתה מאיים עליו, אף אחד לא מאיים על נשיא ארצות הברית, בטח בצורה כזאת דרמטית, בטח לא זה שאתה קם ועצב, תורד את הדלת והולך, בסוף הוא גם משלם את המחיר, והנשיא עומד בעצם לבד עם החלטה שעליה הוא כותב. אני רוצה שתדעו שטרומן, אחד הנשיאים היותר מיוחדים בהיסטוריה האמריקאית, מעבר להטלה של פצצות האטום, הוא זה שהקים את ה-CIA, הוא זה שמקים את האום, הוא זה שעושה תוכנית יחד עם מרשל, תוכנית מרשל. האיש עשה המון המון דברים בקדנציה שלו, נתקע, הוא סיים את המלחמה,
הוא נתקד בהמון המון דברים, אבל הדבר שהוא אומר, ומבחינת ההתייחסות שלו, no problem I faced while I was president of the United States was more controversial and more complex than the problem of Israel. That's when I begin to feel that the presidential chair was the loneliest place that a man could be. If you think that the president has somebody to pass the baton, you just got to be mistaken as you can be. I had a sign on my desk. The buck stops here. It couldn't get any further. זאת אומרת, סיר הלחץ שהבחור הזה חי בו, בזכות ובאדיבות השדולה היהודית והרצון שלה לקדם את, ובסופו של דבר אגב היא הצליחה בסיוע של אדי ג'ייקובסון כחבר אישי, היא בעצם מה שהביאה אותנו להקמה של מדינת ישראל. עכשיו, מה יותר יפה מאשר בסמודלי להיכנס לטקס עצמו? לפעמים ההיסטוריה לא כל כך נדיבה עלינו, הצלון לא ממש נחמד. הבחור פה, אתם רואים אותו כאן, שמתי כאן מחץ, אוקיי? זה איזיה, סי טיינן, זה הבחור שהקים את איפאק. זה תמונה כבר שכן ניתן לראות אותו יותר, אבל פה הוא פשוט מסתתר מאחורה. כאן הוא עובד, עובד מספר 002, חידוש משכורת שלו, $930 דרך אגב. הוא עבד, הוא הקים את ה-IOI, שזה Israel Information Office, בקונסוליה שהייתה בניו יורק. משה שרת פה, מניף את הדגל, אבא אבן, כל החברים כאן נמצאים. וזה בעצם לוקח אותנו לתקופה, זה מיד אחר הכרזת המדינה. אחרי, לא, לא, אחרי, לא כן, הכרזת האו"ם, סליחה, זה 1940. לא, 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 1940 זה כ"ט בנובמבר, זה הכרזה של, לא, אבל זה פשוט אמרתי שזה נורא נחמד להעביר אותי את התהליך, את ה, להכניס אותי פנימה. ב-1951 אבא אבן רוצה לייצר לחץ על הקונגרס האמריקאי, מדינת ישראל במצב כלכלי לא מי יודע כמה, הוא מציע להקים ועדת חוק שתיסע לוושינגטון ותקים לובי. הפור נופל על, על קן, קנן, מבקשים שהוא ילך, הוא אומר חבר'ה אני לא רוצה, אני לא כל כך בעד, אני מעדיף שלא. מגיעים איזושהי ועדת בחירה, שוב אחד מהאנשים שיושב גם טדי קולק יושב בוועדת בחירה, למצוא מישהו שילך לשם, בסוף הוא מקבל את דין התנועה, והוא כן נוסע לוושינגטון, לגלות בוושינגטון, אבל, וזה המשפט שמבחינתי, זה המשפט הכי חשוב, זה המשפט שילווה את איפאק לאורך כל הדורות שלו, הוא בא ואומר משפט, אייקוני מבחינתי, שאומר, embassies talk to the State Department and the American voters talk to their congressmen. An American lobbyist should work for an American organization. הוא מחליט שהוא עוזב את אזור הנוחות שלו, את $930 מפנקים שלו מטעם ממשלת ישראל, והוא נוסע לוושינגטון להקים שדולה של אמריקאים למען אמריקאים, שבעצם פועלת אך ורק בתוך הסקופ של הברית בין ישראל לארצות הברית. הוא לא מקבל הנחיות מממשלת ישראל, הוא עובד עם ממשלת ישראל, אנחנו תכף נראה את זה מיד. יש לו פה שיקולים מעשיים, משפטיים. בוודאי, נכון, אני תכף נכנס לזה כל הנושא של פרה, תכף אני נכנס לסיפור הזה. הוא עושה את זה, אתה קצת מקדים אותי, אבל אם כבר אנחנו, אם נכנסת לזה, אני לא אשאיר אותו תלוי באוויר. 1938, הקונגרס האמריקאי מעביר חקיקה שנקראת פרה, Foreign Agent Act, כדי להתמודד עם הנושא של ההשפעות של הקומוניזם והשפעות הנאציזם. כל אדם שמייצג ממשל זר חייב להזדהות, להגיע למשרד המשפטים, כל פעם שהוא מכניס פרופוגנדה, כל דבר שהוא לא עושה, לחייב אותו מבחינת הממשל האמריקאי להזדהות קודם. הוא חשב שזה יעשה את הארגון שלו נכה, פותח סוגריים, הוא צדק. כי מי שלא מצהיר הוא? הוא סוכן זר. אגב, מייקל פלין. מייקל פלין, הסוכן עכשיו של, אם הוא יעמוד למשפט בסופו של דבר, הוא יעמוד על החוק הזה של 1938, כי הוא קיבל כסף ממשלת אוקראינה. מייקל פלין, היועץ הסוכן, היועץ לביטחון לאומי של טראמפ, אם זה יהיה הסיפור, זה יהיה על החוק הזה של 1938. ב-13.3.1951, סי קנן מתמנה לתפקיד ראש השדולה בארגון American Zionist Council, מי שחתום פה על המכתב זה ליפסקי, זה מכתב המינוי שלו, הוא מוציא הודעה לחברים, רבותיי, הקמנו שדולה פוליטית, שיהיה לנו בהצלחה. שנת 1951, לראשונה, תומכת ממשלת ישראל במדינת ישראל בתקציב של $69 מיליון, סליחה, כתובי, כן. כשקנן יעזוב את התפקיד, ב-1974 יהיה לישראל תקציב של $2.2 מיליארד.
הנייר הזה שאני נראיתי לכם פה, זה כמובן יש פה report number 23, קראתי את כל ה-22 לפני זה, הוא כל פעם מספר איזה חברי פרלמנט, איזה חברי קונגרס בעד, מנגד, הוא מנתח כל אחד מהם, שלחתי אליו את הרואה חשבון שלו, שלחתי לו את הרב שלו, שלחתי לו את הנהבת שלו, והוא מראה, בסוף זה נייר סיכום על הדראפט, כמו שאתם רואים, בסופו של יום, 68,780,000, כמעט 99 מיליון דולר, 1951, סכום קריטי, קריטי, שהוא עבר למדינת ישראל, וזה נעשה בניגוד, לא יודע אם אתה יודע את זה, בניגוד לעמדתו של אבא אבן. אני אגיד למה. אבא אבן, הוא בא אליו ואומר לו, תראה, אני רוצה לעשות פתרון אחר. אני רוצה ללכת לקונגרס לשכנע אותם שה-USAID לא ירד באירופה ליישוב פליטים במסגרת תוכנית מרשל, אני רוצה שזה יהיה גם בניר איסט. בניר איסט אני אלף ואני אכניס ואז בגלל כמו ירדן, לבנון, מצרים, יקבלו גם הם כסף ליישוב פליטים. אבא אבן אומר, תגיד, אתה השתגע? מה, אתה הולך לחמש את אויבינו בכסף? הוא אומר, תשמע, כל הכבוד, לא מקבל ממך הנחיות, אין לך, זה הדרך שזה יעבוד. ובסופו של דבר זה באמת מה שקורה, זאת אומרת, ישראל מקבלת כסף וגם השכנות שלה, רק שלאורך השנים נוצר פער מטורף בכסף בין מה שמקבלת ישראל לבין מה שמקבלת השכנות שלה. כזה סטופ כאן דברים שתכתבו, תכתוב עליהם אנשי, לא יותר כל התורה, כי זה תחום שאנחנו מאוד לא יודעים מספיק. יש לי, בכל הדברים ששמעתי כאן, זה הקטע שאתה, אתה חלוץ בעולם החקלאי. אז תתמקד בזה, לעבודתי, זה... כן, אני... אנחנו לא יודעים מספיק. לא יודעים, אני ישבתי על הארכיב שלו, המספרים המדהימים. אגב, סיפרתי את זה לאלי, אלי נפל לו הסכך שהוא שמע על המספרים, הוא פתאום מבין איך הכסף התחיל לזרום, מה התחיל את הלימודים. הוא מאוד כלכלי. אלמוגי בכלל, הוא לא בדפוס של הדמוקרטיה, רק על עד שנות ה-70. נכון. בכלל, לכל, לכל. אבל אגע כאן שאלה. כן. הכסף יועד לטרנסיונל, כאילו, הוא נשאר ב... חד משמעית, כן, ליישוב פליטים ערבי, זאת אומרת, מה שנקרא, מי שהגיעו ערבים מישראל ומישראלים, נקבה, לשם, אז בא הממשל האמריקאי ואומר, אני צובע את הכסף, זה סיוע אזרחי, אני צובע את הכסף הזה ליישוב מחדש של פליטים. זאת אומרת, זה באיזשהו מסגרת כמו ה-USA, כמו שאני עושה באירופה, אני אעשה את זה גם כן פה, בארצות הברית. שוב, בניגוד לעמדתו של אבא אבן, שלדעתי, זה מה שמוכיח את העצמאות של הארגון מימיו הראשונים. יש חוקר שמנסה להוכיח שהארגון הזה הוא בעצם לא לגיטימי מיום הקמתו. ושהכל היה פה עניין של מכבסה, וזה הטיעון שלי למה זה לא נכון. 1956... אני חושב אותך קוראים, אבא אבן זה באמת שידע על הדרך. והזיכרונות שלו זה מקור היסטורי מאוד חשוב. אבל הוא פחות הכביר מילים על דברים, על ביקוחים שהוא הפסיד. כן. אז לכן אנחנו לא כל כך... נכון, לא, לא, זה משהו שמצאתי אצל קנן. זה משהו שמצאתי אצלו על הוויכוח שלו איתו. 1957, שימו לב, אחד מה... וזה התזה שלי, אוקיי, בתזה שלי מה שאני מנסה להוכיח זה איך בעצם נבנה הארגון היום אייפקס ל-100,000 איש, ואני מנסה להוכיח איך הוא הצליח לבנות מוטת שליטה כזאת מטורפת של 100,000 איש. זה, אני זיהיתי את הדבר הזה כדבר המשמעותי ביותר שעזר לו, יחד עם דברים נוספים, להקים את הארגון הזה. הוא מקים את מה שנקרא ה-Near East Report. עכשיו, מה שיפה בסיפור הזה, הוא פיצח את השיטה. המגזין הזה הוא מגזין דו-שבועי, הוא נשלח לכל מיני גורמים.